משמעות המילה נקבה בערבית זה אסון גדול. מדובר בנישול העם הפלסטיני מאדמתו ונכסיו, שהחל עוד לפני 1948, כשסיעו במה שמכנים ישראלים מלחמת העצמאות. התוצאה שלה הייתה התיאור האתני של רוב הפלסטינים מהשטחים שהפכו להיות מדינת ישראל, והפיכת רוב העם הפלסטיני לעם פליט בלי מדינה. אתה הופך מרוב למיעוט. חושבים שזה קרה ב-48' וזה הסתיים עם הקמת מדינת ישראל. נכבה מתמשכת זה אותה מדיניות של נישול, אותה מדיניות של טרנספר שבעצם ממשיכה. רק במקום שהאקט יהיה אלים, המדיניות המפלה מתקיימת תוך זרועותיה של המדיניות הדמוקרטית. כמו הריסות בתים, הפקעת אדמות, שימוש בכוח צבאי, הגבלת חופש התנועה, אפליה בתחומים חברתיים ותרבותיים, וכמובן מניעת שיבת הפליטים הפלסטינים של 48' עד היום. עבורי ועבור הדור השלישי, הנכבה מתבטאת בעוד דרכים. אחת הדרכים זה בשפה, בחוויית הזרות שהתווספה. המון צעירים וצעירות מעדיפות להביע את עצמן בשפת הזר, בשפת הכובש. אני כתלמידת בית ספר נחסך ממני להכיר בעצם בסיפור הקולקטיבי, לא יכלתי לבנות זיכרון קולקטיבי. אני כפלסטיני מונעים ממני ללמד את הזהות הפלסטיני. אנחנו נמצאים בתקופה שצד אחד חוגג משהו שנקרא זהות קולקטיבית ומעלה זיכרונות לאומיים מהנרטיב הציוני, והוא מתעלם מהאנשים שגרים פה, שגם הם רוצים לחגוג את עצמאותם, את זהותם. מה שצריך זה לקחת אחריות ולהכיר בכאב של הפלסטינים.